כשאליהו לא קלט גם את זה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך לדרכך דמשק. שואלים חז"ל, מה זה לך לדרכך דמשק? הוא בא מדמשק, הוא הגיע מבאר שבע. הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם זה הדרך שלך, אם בחרת בדרך לקטרג על עם ישראל, תלך בבקשה לדמשק, שם אתה יכול לקטרג. בדמשק יש 365 בתי תפלה, ששם עובדים כולם אשר שמש. לך שם! אם אתה רוצה לקטרג, תקטרג בדמשק. אל תקטרג כאן בארץ ישראל על הילדים שלי. זאת הדרישה של הקדוש ברוך הוא מאליהו הנביא. אם ככה, נוכל עכשיו בעזרת השם להבין יסוד נפלא. אומר לנו הטרישה, כותב, הקדוש ברוך הוא אומר לאליהו הנביא, אתה תלך לכל ברית מילה. אז בשבוע שעבר דיברנו שזה היה שכר. אחרי שדיברנו שזה שכר, עכשיו בוא נראה מה שכותב הפרישה שזה עונש. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת שעם ישראל עזבו ברית מילה, חייך, שלכל ברית מילה שיהודי עושה אתה תלך. איזה ברית מילה? גם של יהודים שרחוקים מכל מורשת יהדות. כמה אנשים יש שאין להם שום קשר למורשת יהדות ומקיימים מצוות ברית מילה. כשרב חיים ברלין, רבה של מוסקבה, עלה לארץ, ראיתי את זה בספר תללי אורות בפרשת לך לך אם אני לא טועה, רב חיים ברלין היה לפני שבת, שעה לפני שבת, אומר שיר השירים בערגה גדולה, בכיסופים גדולים, שעה לפני שבת, תמיד שהוא היה מגיע לפסוק, הנך יפה רעייתי, הנך יפה עיני החיונים, הוא היה פורץ בבכי. היה פורץ בבכי, פעם ניגש עליו אחד, שאותו, למה אתה בוכה בפסוק הזה? מה זה פסוק הזה יותר לבכות מאשר ריקוני פצעוני? שם זה יותר מפקיע מאשר עינייך יונים. מה יש שם שאתה בוכה? אמר לו רב חיים ברלין, כל פעם שאני אומר את הפסוק הזה, אני נזכר בקולונל אחד מהצבא, מאיש קגב. אני הייתי רב במוסקבה. יום אחד בא אליי איש קגב, בכיר מאוד, עם דרגות על הכתפיים. הוא אומר לי, כבוד הרב, אני צריך למול את הבן שלי. הבן שלי יהודי, ואני צריך למול. הסתכלתי עליו, אמרתי, אתה איש קגב בא למול את הבן שלך? אמר לי, כן, אבל אני לא אהיה בבית. אתה תביא מוהל, שיהיה נקרא רופא, אתה תמול אותו, אני לא בבית, אני נוסע לשבועיים, בשבועיים האלה תמול אותו. כשהוא חזר בחזרה אחרי שבועיים, הוא בא אליי שוב פעם להגיד תודה רבה שמלתי את הבן שלו. אומר רבי חיים ברלין, שאלתי אותו, תגיד לי, בשביל מה אתה מל את הבן שלך? מה יש לך? אתה לא שומר שבת, אתה לא שומר שום דבר ביהדות, לא כיפור. מה יש לך עם ברית מילה? אמר לי דבר אחד, תשמע, אבא שלי לפני שנפטר קרא לי ואמר לי, תשמע סשה, אתה קומוניסט בצבא, איש קגב בכיר, הכל בסדר גמור, אבל תדע לך, כל זה יום אחד ייגמר, לא יישאר מרוסיה שום דבר, לא קומוניזם, לא קגב, שום דבר לא. אתה, הבן שלך, מי יודע מה יהיה עם הנכד שלך, יתערבו, יהיו קומוניסטים, לא יהיו שם יהודים בכלל. אם אתה רוצה שהם ידעו שהם יהודים, יש רק דבר אחד, תחתום בבשר שלהם חותמת שהם יהודים, את זה אי אפשר להוריד. תחתום עליהם שיהודים ככה בעוד 30 שנה, 50 שנה, הם יראו שהם שונים מאחרים, הם יבינו שהם יהודים. נזכרתי בזה, אומר רב חיים מברלין, זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים. היונה, כך כתוב בגמרא במסכת בבא בסרא. הגמרא דנה שם לגבי יונה, אם מוצאים יונה מרחק משובח, כמה זמן היא מתרחקת. אומרים שם חז"ל, הטבע של היונה, שהיא הולכת מהשובח, היא כל רגע מסתכלת אחורה, לראות אם היא רואה את השובח. אם היא רואה שהיא התרחקה יותר מדי, היא חוזרת בחזרה. אומר הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים. גם יהודי שמתרחק לגמרי מהיהדות, אבל מגיע הרגע שהוא מרגיש שהוא יותר מדי רחוק, הוא עדיין שומר על ברית מילה. וכל פעם שאני אומר את הפסוק הזה, הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים, אני נזכר באותו קולונל. בשבת דיברנו פה בפרקי אבות על הנושא של אליהו הנביא במבט של עין טובה, וסיפרתי סיפור אחר בברית מילה. אני לא רוצה לחזור על הסיפור, כי זה שייך לאלה שמשתתפים בפרקי אבות, אני לא רוצה להרבב בין הסיפורים. בכל אופן, אחרי השיעור ניגש אל האחד ואומר, אני אתן לך סיפור ששמעתי מבנו של בעל המעשה. היה בתל אביב מוהל בשם אבוהב, מוהל אבוהב, כמדומני, אם אני לא טועה, הוא אמר שהוא נפטר במלחמת המפרץ, נפל איזה טיל או משהו, קיבל דום לב,
והוא היה מוהל בתל אביב. הוא גם היה פייטן, חזן, או... בקיצור, אני אספר, היה מוהל בתל אביב, בוקר אחד הוא מקבל טלפון. שלום, אתה מוהל אבוהם, כן? אנחנו רוצים להזמין אותך לברית מילה. בבקשה, מתי? יום רביעי. בסדר גמור, איפה? בקיסריה, סליחה, בהרצליה פיתוח. מה הרחוב? אומרים לו את השם של הרחוב. בקיצור, היה בטוח שם, הרצליה פיתוח, נו, ואיסטור דורקני יש שם. בן פורת יוסף, יש שם בתים, כל בית שווה כמה מיליוני דולרים. היה בטוח בטח, שם יהיה על הדשא משהו, על הבריכה, זה ברית מילה, משהו מיוחד. הוא מגיע עם התיק לברית מילה, דופק בדלת, שקט, אף אחד לא, אין שום רעש, לא אנשים, לא מכוניות, שקט מוחלט. מי פותח לו את הדלת? פיליפינית. הוא היה בטוח, הוא טעה בכתובת. הוא אל, כאן ברית מילה, אומר, כן, כן, היר, היר, כאן. מביאה אותו לחדר של הילדים. איפה אבא? אמא? עבודה. עבודה? כן, אומר, זה התינוק, ברית מילה, תעשה, היא אומרת לו. תעשה ברית מילה. ברית מילה, פיליפינית, זה כנראה הסנדק. והוא צריך להיות המויל. מה עשינו? קיצור, מה עושים במצב הזה? קיצור אמר, ריבונו של עולם, תשמע, ברית כזאת עוד לא הייתה לי. ברית כזאת עוד לא הייתה. אני המויל, אני הסנדק, אני אבי הבן, והעומד מצד החוסן. הכל אני. קיצור, לקח את התינוק הזה, והוא היה המויל, מספר, הבן שככה סיפר אחד, שהוא שמע מהבן שלו, שהוא מל אותו, הוא אומר, פרצתי בבכי. כך מספר הרב אבו אב הזה. אמרתי, ריבונו שם, תראה מה זה. ילד נימול, ההורים שלו לא רוצים להשתתף בברית. לא מתאים להם בכלל. תמול, כדי שהוא לא ייראה שונה מאף אחד מהבית ספר, ושלום על ישראל. אין להם שום דבר עם יידישקייט. אבל ריבונו שלם, תראה את עם ישראל. מי כעמכו ישראל? מספר הרב אבו אב שהוא פרץ בבכי, שמעולם הוא לא בכה. הוא גמר את הברית מילה, הוא קרא לו שם מה שאמרו לו לקרוא, ושלום על ישראל. אחרי 13 שנה, קבל טלפון. הלו, אתה מוהל אבו אב? כן. אתה מלת בהרצליה, ילד? כן. תשמע, אתה יכול לקחת אותו אליך? מה קרה? לא רוצים אותו, עזוב אותנו. מה קרה? עזוב, הוא נהיה דתי. רוצה ללמוד תורה, רוצה ללמוד תלמוד, רוצה תפילין. לא יורד לנו מהראש. רוצה להיות דתי, הוא אומר, תשמרו שבת. זה הכל בגלל שאתה היית מועל שלו. אז בבקשה, תיקח אותו אליך, תגדל אותו. אנחנו לא רוצים אותו. אמר רב אבו אב, אתם לא רוצים אותו, אני אקח אותו. הוא לקח אותו אליו הביתה וגידל אותו אצלו בבית. הילד הזה גדל אצלו, הכניס אותו לישיבה, הוא טיפל בו, כך סיפר ליהודי, בשבת. ללמד אותך מה פירוש הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים. אומר הקדוש ברוך הוא לאליהו, אתה אמרת על עם ישראל, עזבו בריתך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תלך לכל ברית מילה, גם בהרצליה פיתוח, כשהסנדק הוא פיליפיני, לשם אתה תלך. גם שם אתה תראה שיהודים כאלה לא מתרחקים משמירת תורה ומצוות. זה פירוש הדבר עינייך יונים. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. כל העניין של הקטרוג של אליהו הנביא, שהוא נדחה מהנבואה ובא אלישע מתחתיו, כיוון שהוא קטרג על עם ישראל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, העולם לא יכול לחיות עם הקטרוג הזה. העולם צריך מי שמלמד זכויות, לא מי שמלמד קטרוגים. לכן כותב לנו רבי עזריה מפנו, מעשרה מאמרות, היום אין לנו בית מקדש, ואישי ישראל ותפילוסום, זה ליהו הנובי, שמקריב שני תמידים בכל יום בבית המקדוש. כותב החסם סויפר, איפה? בכותל המערבי, כותב החסם סויפר. השריד האחרון שנשאר לנו, שם ליהו הנובי מקריב קורבנות. מה הוא עושה עם קורבנות התמידים? כותב הרמה מפנו, הוא מוריד להם את האור, וכותב עליהם בכל יום את זכויותיהם של ישראל. למה? אם אתה אמרת שעם ישראל לא שומרים ברית, אתה אמרת את מזבחותיך הרסו, את נביאיך הרגו, אתה תלך כל יום, תכתוב זכויות של עם ישראל. זה התפקיד שלך. ישנו ספר שנקרא כתר מלכות. את הספר הזה כתב אותו הבן איש חי. בספר כתר מלכות,
הוא כותב תפילה ללימוד זכות. שם הוא מתחיל להתפייד בצורה נפלאה. אני רק רוצה קטע אחד לקרוא. וכמה עניים יש בישראל, כותב רבנו, וכתר מלוכה, כותב הבן איש חי. למרות העניות שלהם מוציאים הוצאות לכבד את השבת. כמה שהם בדוחק באים לבקש מהם צדקה, נותנים צדקה. כמה אוהבי שלום יש ורודפי אחרי מצוות. כמה אנשים סובלים חולאים ואיסורים, ואף על פי כן כל היום מצפים לישועתך. כמה אנשים יש ששמחים במצוות, ובפרט במצוות ברית מילה. אחרי זה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, מלך רחמן רחם עלינו, טוב ומטיב יידרש לנו, שובה אלינו בהמון רחמך. אומרים חז"ל במדרש בויקרא רבה, אמר רב יהודה ברב סימון, משל לאחד שהיה יושב ועושה עטרה למלך. אדם אחד קשר ועשה כתר, עבר אחד ואמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, אני עושה כתר למלך. אמר לו, כל מה שאתה יכול לקבוע אבנים טובות ומרגליות כבר, מה שיותר תכשיטים תכניס בכתר. למה? שעתיד להינתן בראשו של מלך, המלך מתעתד ללבוש את זה. כך אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, כל מה שאתה יכול לשבח את ישראל תשבח, לגדלם תגדלם, לפאר תפאר. ולמה? שאני עתיד להתפאר בהם, שנאמר ויאמר לי עבדי אתה ישראל אשר בך אתפאר. בשעה שאנחנו נכנסים לשלושת השבועות בית המקדש חרב בגלל שנאת חינם, מה מבקש מאיתנו הקדוש ברוך הוא? שתהיו אויבים זה את זה ומכבדים זה את זה ויראים זה מזה. אם זה מה שנעשה, יבוא אליהו בקרוב ממש ויבשר לנו עד ביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.